חניכה בסניף מבואות. ברור שאני אקפוץ טרמפ מהסניף לבית למרות שזה הליכה של 5 מטר. אנחנו חניכים בסניף מבואות, ברור שאחרי כל חודש ארגון אנחנו יוצאים צרודים. אני חניך בסניף מבואות, ברור שכל פעולה שנייה סניף מבואות. אני חניך בסניף מבואות, ברור שיש לי מלא זולות. אני חניך בסניף מבואות, ברור ששרים את ההמנון באותו קצב. יד אחי! יד אחי! יד אחי! אני מבואות, ברור שאני באה לסניף עם חמור. חניך בסניף מבואות, ברור שיש לי עקרבים תלויים בצנצנות במחנה. אני חניך בסניף מבואות, ברור שאני מאסטר בלהכין מלכודות. אני חניך בסניף מבואות, ברור שאני אחרי להסעה וכולם יחכו לי. אני חניכה בסניף מבואות. ברור שאני אקח טרמפ במקום מפריחה שיש לה רישיון. מסתכלים על היקום, צועקים לי על הקום, כי חסר רק 2 למפקד. יש לי 4 חניכים ורק 2 מגיעים, ובכל זאת אווירה חשמל. תמיד אני מגיע בזמן, מתייבש שם, מגיעים באיחור. בסניף מבלה כל הלילה, אני מבודניק, מה זה לא ברור.